מתקרב ועושה את דרכו אל הרחבה שבה ייעצר וממנה תנועה אווירית. התנועה בנמל נמשכת, כן, וראש הממשלה כבר כאן גם הוא עם שרי הממשלה, ועוד לפני ההסכם השלום, אבל לא זה הרי משמר הכבוד. והנה המלך חוסיין עוטה כפייה ירדנית אדומה, יורד מהמטוס. בנו פייסל, כפי שאמרתי, גם הוא ישנו כאן. ראש לשכת חצר עאון אל-חסאונה ישנו כאן. המלך עם בנימין נתניהו. בשידור הזה מסתכל בתמונות האלה בטקט רב, הוא עם ראש הממשלה מתקדם לעברנו, את המלך אל המכונית. ראש הממשלה יתלווה אל המלך במכונית, הם יוצאים מכאן ישר אבל המלך מוכן לזה, הוא מודע לזה, ואחרי ככלות הכל הוא אדם נראה אותו יוצא ממכוניתו ונכנס אל בני המשפחה. בני המשפחה מקבלים את פניו. והנה הוא המלך חוסיין נכנס לבית משפחת מלכה, המשפחה הראשונה בבית שמש שהוא מבקר. הלחם והמלח. האם העלייה לא עוצרת ברגשותיה. Feel how my family feels, how my people feel. We consider this a loss that all of us suffer equally. I know it's easier said than I could express, but I feel that I've lost a child. יכולה לתרגם לו? בבקשה. כן, אתם יכולים לראות כאן